בוקר טוב, שלום, יום שני בשבוע. אנחנו כאן, עולמו המופלא של המקרא, עדיין מנסים להבין לקראת מה אנחנו הולכים, האם סגר, לא סגר, כן חיסון, לא חיסון, בלגן. אבל אנחנו כאן עדיין מנסים לומר את דברנו לבוקר הזה. אתמול בבוקר, אתמול יצאתי לאיזשהו סידור, משהו, ונסעתי מונית. ואתם מכירים את זה שלפעמים יש נהג מונית שהוא קטן על המונית. כלומר, הוא בעצם מופיע. וכשאתה נכנס למונית שלו, בעצם אתה משלם כרטיס כדי לשמוע את ההופעה שלו. רק שאתה לא יודע. אם היית יודע, היית אולי קונה כרטיס למישהו שתקן יותר. בקיצור, נפלתי על מונית כזאת שהנהג מדבר בלי סוף. ובסוף, וכל הדרך הוא אומר, אני לא יודע אם אני עושה חיסון, כן, קונספירציה, לא קונספירציה, כל מיני כאלה. בסוף הוא מגיע, ממש לקראת הסוף שאנחנו מגיעים ליעד, הוא אומר, אתה יודע מה, הגעתי למסקנה, איש איש באמונתו יחיה. ממש, ציטט את ספר, הוא חשב שהוא מצטט משהו מהתנך. הוא כמובן טועה, כן? כיוון שמה שכתוב בספר במשלי זה לא באיש באמונתו, איש איש באמונתו יחיה, וגם לא איש באמונתו יחיה. אלא מה שכתוב במקור זה צדיק באמונתו יחיה. בעצם מה שהכתוב התכוון, מה שהסופר העתיק התכוון לומר, ומה שאמר הנהג מונית, זה שני דברים קיצוניים לגמרי. כיוון שהנהג מונית אמר, כל אחד יחיה איך שהוא רוצה, אבל מה שהתכוון לומר הכתוב, המקור, התכוון לומר, צדיק באמונתו יחיה. כלומר, הוא צדיק בגלל שהוא חי באמונה שלו, הוא לא מתפשר, הוא לא אומר, כל אחד יחיה איך שהוא רוצה, הוא אומר, אני אחיה באמונה שלי, צדיק באמונתו יחיה. וזה הביא את המחשבה שלי כמובן לעוד שיבוש קטן שקשור למילה צדיק, שאנחנו משתמשים בו ביום יום, וזה הדבר הזה שאומר, שאת המשפט היפה הזה שלפעמים משתמשים בו ואומרים, יודע צדיק נפש בהמתו. כי הרעיון שלו הוא כמובן אני מכיר את החבורה שלי, אני מכיר את האנשים שלי, כן? הם לא רוצים את זה, הם כן רוצים את זה. יודע צדיק נפש בהמתו. הצדיק יודע את הנפש של הבהמה שלו. זה כמובן צריך לשאול, למה? למה הצדיק יודע, איך קשור צדיק לבהמה, לנפש של הבהמה, בהנחה שיש לבהמה נפש, ונגיד שאין לה נפש, הכוונה הרצון של הבהמה, איך קשור הצדיק לעניין הזה? מה, מישהו שהוא לא צדיק לא יודע מה הנפש של הבהמה שלו? ולמה דווקא הצדיק יודע את הנפש של הבהמה? לא ברור בכלל המקור של הסיפור הזה. ואז שקוראים היטב שוב את המקור, אז מבינים מה מתכוון לומר הסופר, זה בכלל לא כתוב, ההגיה כנראה לא נכונה, לא יודע צדיק נפש בהמתו, אלא יודע צדיק נפש בהמתו, כשהנפש הומה, הצדיק יודע אותה, הצדיק יודע מה לעשות, כשהנפש הומה, כשהנפש רוצה לדעת את אלוהים, הצדיק יודע מה הוא צריך לעשות, לכן הוא צדיק, צדיק יודע צדיק נפש בהמתו, כשהיא הומה הנפש. אין שום בהמה בסיפור הזה, זה קריאה לא נכונה. ובנסיעה הזאת, רק כדי לסגור את הסיפור הזה ואת הבוקר היפה שלנו, האביבי שפתאום נפל, אז כמובן בנסיעה המשונה הזאת במונית, הוא כמובן על כל המונולוג היה על רקע של חדשות ורשת ב', ושמעתי שמישהו אומר, סלע המחלוקת בין כחול לבן לבין ליכוד, זה והמקור של הביטוי סלע המחלוקת, גם הוא במקור מתכוון לומר משהו הפוך לגמרי ממה שאנחנו משתמשים בו. בואו נראה. הביטוי סלע המחלוקת כתוב בספר שמואל, והוא קשור לסאגה. סאגה גדולה מאוד של המלך דוד, דוד הוא עוד לא מלך, הוא יורש העצר, הוא נסיך, ושאול הוא המלך שנתקף פתאום כל מיני עיוויים וקונספירציות, חושב שדוד
רוצה להרוג אותו, אז הוא מנסה לחסל אותו, למרות שדוד הוא החתן שלו. כן? שאול נתן את ביתו לדוד. ודוד בורח, ורודפים אחריו, והורגים עיר שלמה של כהנים, והוא בורח לאחיש, והוא לא מצליח, ואחרי זה במערות, ורודפים. וכל פעם מחדש דוד מצליח להרים עליו ולבוא אליו בשקט בלילה ולהגיד לו ולהראות לו שהוא בעצם יכול היה להרוג אותו, דוד את שאול, אבל בעצם הוא לא עושה כי הוא משיח אדוני והשאול. והסאגה הזאת נגמרת בסוף. או שכל הסאגות של מאבקים מסתיימים, מאבקים פוליטיים, או מישהו מנצח ומישהו מפסיד, כלומר שזה מוות בתוך הסיפור הזה, או מתפשרים. והם מתפשרים. שאול ודוד נפגשים בהם הדרך באיזשהו מקום, במקום מאוד מאוד מסוים, והם מתחבקים וסוגרים את הסיפור, סולחה, ומחליטים ששאול הולך צפונה ודוד הולך דרומה. כלומר, יש איזושהי הפרדת כוחות, כן? אלו לכאורה, שאחד לא ידרוך על השני. שאול הולך צפונה כדי לחם הפלישתים, דוד יורד דרומה. המקום הזה נקרא סלע, כך זה כתוב שם, סלע המחלוקות. סלע המחלוקות, מדוע? כיוון שהם נחלקו, נפרדו. זה הלך לצפון וזה הלך לדרום. אבל סלע המחלוקות מהווה הסכמה. לא מחלוקת, נכון? זאת הסכמה בהסלע עצמו, הם הסכימו שכל אחד ילך וייפרד. אבל עם השנים המושג הזה השתנה לגמרי, והיום כשאנחנו אומרים סלע המחלוקת זה סלע הפירוד, הסלע שמונע את ההסכמה, בעוד במקור התנכי הסלע הזה הוא ההסכמה. בוקר טוב, שלום, מחר זה מחר.